שלום לכולכם, אנחנו היום נדבר קצת על הפסואס, נלמד איך לזהות קיצור של הפסואס ואיך לעשות סטרץ' של הפסואס באופן בטירותי. אז קודם כל הפסואס הוא שריר חשוב, יציבתי, שאם הוא מקוצר, שאנחנו נגיע לעמידה, הוא יכול לגרור את עמוד השדרה ולהגדיל את הלורדוזה המותנית, שכמובן גורם יותר עומס על המפרקים, על הפסטים, וגם יכול לגרום משירה של הרוליות, עד כדי כך שיכול להיות גלישה של הרוליה, מה שנקרא ספונדילוליזיס או ספונדילוליסטזיס. אז אנחנו קודם כל רוצים להבין למה הפסואס מקוצר. הפסואס מקוצר הרבה פעמים כנובע מקיצור פסיבית ממושרת, כמו ישיבה. אדם שינהל רעים נוסע לעבודה, עובד לעבודה מול מחשב, חוזר בנסיעה, יושב אולי מול הטלוויזיה, נמצאת תמיד בקיצור, פסיבית. ואז שהוא יעמוד, זה לא שהוא ילך בכיפוף, הוא יוכל להתיישר, כי הקיצור של הפסואס הוא לא כמו התכווצות או ספזם של הפסואס, שבאמת יגרום לאדם ללכת מכופף. פה הוא יתיישר, אבל יהיה הגדלה של הלורדוזה. במקרה שיהיה גלישה או נטייה לגלישת הרוליות קדימה, אנחנו לא נוכל להשתמש במתירה סטנדרטית של הפסואס, שיכול להיות הלונג', שפה אני בהחלט עושה מתירה לא רע לפסואס, אבל אני גם מושר את הרוליות קדימה. אני רוצה לעשות מתירה לפסואס, תוך כדי שמירה על פלקשן בעמוד השדרה הלומברית. אז קודם כל בואו נראה וננסה להבין מהו קיצור של הפסואס ואיך אנחנו יכולים לבדוק את זה. אז אנחנו ביקשנו לאייל לשכב, ואנחנו יכולים לבדוק את הקיצור של הפסואס על ידי שנעשה פלקשן של הירך. אני לוקח את הרגל, עושה פלקשן של הירך, וברגע שאני רואה עלייה שהברר מתנתק מהקרקע או מהמיטה, אז יש פה בהחלט קיצור של הפסואס. אוקיי, אז אני גם יכול להגיד לאייל, בוא תתפוס את הברר שלך, תמשור, ושהוא ימשור, אנחנו נראה את הפלקשן של הירך, שבעצם נובע מירידה של עמוד השדרה המותנית לכיוון מטה, שמושר את הפסואס, והפסואס המקוצר גורר את הירך לפלקשן, שגורם פלקשן של הברר. יש פה בהחלט קיצור רציני של הפסואס. עכשיו, איך אני יכול לעשות סטרץ' של הפסואס? תשחרר. שני אפשרויות. אם הקיצור משמעותי מאוד, אני אוכל לעבוד באופן הזה. לקבע פה ולעשות את המתירה לפסואס. גם כמובן בצד הזה אני גם מקבל אמסטרינג פרוקסימליים, גלוטוס וזוגפי הגב. עכשיו, אם נרצה עבודה קצת יותר מעניין וקצת יותר אינטנסיבי, אנחנו נוכל לעשות את זה באופן הזה. אני ארצה קודם כל לקחת ולגרור את המטופל על קצה המיטה. כל זה תוך כדי שמירה של הגלוטוס על המיטה. אני לא רוצה שהוא יהיה מונח רק על העצה. אני אקח את הרגל השנייה לפלקשן. אוקיי, פה המנר הזה גורם לעמוד השדרה המותני להיות מונר. אני מנטרל את הלורדוזה. משרר לאט לאט רגל אחת. מעמיק בפלקשן של העמוד השדרה. כל העמוד השדרה מונר על המיטה ולא יכול להימשך קדימה. ומפה אני אוכל לבצע את הסטרץ' של הפסואס. והסטרץ' הזה הוא בטירותי גם במקרה של גלישה של הרוליות קדימה. אני לא מסכן את המטופל. הוא גם נכון במובן שאני לא מתאמץ, אין פה שום מאמץ. אני מאוד רזק. זו אפשרות אחת. עוד וריאציה, אם אני רוצה תקשורת ויזואלית עם המטופל, יהיה באופן הזה. אני אעבוד מפה, אני אשים על הכתף, קודם כל את הפלקשן שמצמיד את העמוד השדרה, ואז הרקע יהיה לנו את האקסטנשן של הירך, מתירה לפסואס.
אני גם יכול ללמד אותו לעשות את זה באופן עצמאי, או עם הרגל הרוצה, או אפילו עם הרגל על המיטה, ולבקש ממנו גם להשתרש פה, לנסות להוריד את הברר, את הפופליטה אלפוסה, לכיוון המיטה. אוקיי, תודה. ניפגש שוב לעבודה עם שרירים אחרים.